החיים זמניים, אך שמו הטוב של האדם נשאר לנצח. כשאדם נפטר, שמו נחרט בילדיו ובנכדיו. אני רוצה לספר לכם על בן אדם טוב לב ופשוט, יוסופוב משה. משה נולד ב-13 במרץ בעיר נמנגן שבאוזבקיסטן בשנת 1930. למשפחה דתית, להורים עמנואל ומרים יוסופוב. משה היה הילד הקטן במשפחה. לאח הבכור קראו בוריס. לאח השני קראו אנטולי. ולאחות תמרה. הזמן עבר והילדים גדלו. בשנת 1940 עזב אבא עמנואל את המשפחה אל המלחמה. כעבור שנה ניצב בחזית גם הבן הבכור. בשנת 1942 האח אנטולי עוזב את המשפחה ועובר ללמוד בעיר תשכנט. נשארו בבית רק משה עם אמו ואחותו. Самое тяжелое для меня это была война. Войну я видел. Отец мой уехал на фронт, брат уехал. Мы троем детей остались, моя мама нигде не работает, никакой склад не имеет специальность. Вот эту жизнь я видел. הייתה תקופה קשה, ועל הכתפיים של משה נפלה האחריות להחזיק את המשפחה. בגיל 12, משה נאלץ לעבוד כדי לעזור לאמו ולאחותו. דודו של משה, דוד חיים, הגיע מהעיר מרגלן, ובזכותו משה התחיל לעבוד במפעל לבדי משי. כעבור שנתיים, בזכות העבודה הזאת, הוא הצליח להעלות את רמת החיים במשפחה. בגיל 16, דוד נוסף של משה, עזרא, אימץ אותו אליו, ולקח אותו לעיר קקנד. שם משה התגלה כחיית מקצועי, ובגיל 22 הוא חזר אל משפחתו, והמשיך לעזור לאמו ואחותו להתקיים בחיי היום-יום. Собрал меня в Коканд, ну лет 14-15, и он был хороший специалист. Мой дядя был специалист. Он мне учил себе шапки шить, все вот то, что меховые вещи. Я у него учился, я у него жил, я у него работал, как сын у него, как ребенок. בשנת 1946 חזר אביו עמנואל משדה הקרב. השנים הכי קשות עברו עליהם. אבל משה, בזכות מקצועו אשר רכש, המשיך לעבוד ועזר למשפחתו להתקיים. בשנת 1952 משה מתגייס לצבא, שבו הוא שירת 4 שנים. גם בזמן השירות, את כל כספו אשר הרוויח, הוא היה שולח אל משפחתו. לאחר שנה משחרורו מהצבא, הוא זוכה להכיר בבחורה יפה ומקסימה, זינאידה. היא הגיעה ממשפחה מאוד מכובדת ודתית, ולהורים יוחאי ורבקה יונתנוב. למשה וזינאידה נולדו 3 בנים. בוריס נולד בשנת 1959. יורי נולד בשנת 1960. ורחמים נולד בשנת 1969. Боря, Юра, Рахмичек мой 37. Все не здесь, все здесь живут.
ההורים הטמיעו בילדיהם את החינוך הכי טוב שקיים באדם. יושר, אחריות, סדר, דאגה לזולת, חריצות וכמובן אנשי משפחה טובים. בשנת 1975, משה וזינאידה החליטו לעלות למדינת ישראל. אך במהרה קיבלו איסור יציאה מהארץ, בעקבות גופים שלא היו מרוצים מכך שיהודים עוזבים את המדינה. אותם גורמים הצליחו להפליל את משה, לשפוט אותו שלא כחוק ולגזור עליו כ5 שנות מאסר. זינאידה לא הסכימה עם העונש שנגזר על בעלה. באותה תקופה היא עבדה במשרדי נוטריון, אך היא נאלצה לעזוב את עבודתה כדי לשחרר את בעלה שמרצה עונש כשלא עוול בכפו. לאחר חצי שנה, זינאידה נסעה למוסקבה אל בית המשפט העליון כדי להתלונן על משפט לא הוגן ושוחד שהתבצע במקרה של בעלה. לאור ההוכחות שהיו בידה, השופטים נתנו פקודה מיידית לשחרורו של משה ופיטוריהם של האנשים האחראים על מאסרו. האמת יצאה לאור. משה השתחרר ממאסר ומיד לאחר מכן החליט לעבור עם משפחתו לעיר תשכנט. משה היה בן אדם ישר, הגון, בעל לב זהב, ותמיד עזר לכל אדם שרק יכל, בכל דרך אפשרית, עם חיוך על הפנים. בשנת 1981 מתחתן בנו הבכור בוריס. עד היום יש לו 3 ילדים ו3 נכדים. בשנת 1987 מתחתן הבן יורי. עד היום יש לו 2 ילדים ו2 נכדים. Шура! Шура! Шурик! Пошло. Не надо, я знаю. Он совсем. Бабуле покажет. בשנת 1990, כל משפחת יוסופוב עולה לישראל. התחילו חיים חדשים. עם 40 שנות הניסיון במקצוע שלו, הוא פתח מתפרה קטנה בתל אביב, ורכש מעגל גדול של חברים. כעבור 2 הוא רוכש דירה ברמלה, ועובר לגור שם עם משפחתו. באותה השנה מתחתן רחמים. עד היום יש לו 4 בנים. Люблю детей. Хоть девчонку, хоть мальчишку. За ребенку я жизнь могу отдать. משנת 1990 ועד 2011, משה עזר לנכדיו לחגוג את גילאי המצווה, להשתתף באירועים של ילדיו, נכדיו והנינים שזכה לראות. הרבה מתושבי רמלה ביקשו בעצמם ממשה להיות הסנדק של בנם, והוא כמובן לעולם לא סירב.
הלך לעולמו בן אהוב להוריו. בעל אשר אהב מאוד את אשתו. אבא ל3 בנים. סבא ל13 נכדים. וסבא רבא ל5 נינים. שתמיד עזר לכולם ותמך בכל דרך אפשרית. אדוני, וישברך, יואל אדוני פנו אליך, יהוניקה יישא אדוני פנו אליך, וישם לך שלום. Уважали и не забывали. Все, все. И Мурат Рашид. החיים זמניים, אך שמו הטוב של האדם נשאר לנצח. כשאדם נפטר, שמו נחרט בילדיו ובנכדיו. מנוחתו בגן עדן.